השר לשעבר ויושב ראש ש"ס לשעבר אלי ישי, שלום לך אדוני. שלום וברכה. מה שלומך? ברוך השם. גם קובי נחשוני חוזר אלינו. שלום שלום. שלום. אנחנו על שמירת נגיעה מאוד רחבה בין דרעי לישי, כמו ש... בוודאי, בוודאי. במשדר הזה. שלא תאבדו את חוש ההומור, כן. אז תשמע, הוא דיבר על איחודים, אולי הוא התכוון גם אליך, אני לא יודע. בזמן שהמתנתי, אז באמת שמעתי אותו, צריך לשמוע. לצערי, אתה יודע, הדברים משתנים אצלו הרבה. למשל, דיברנו על אחוז חסימה. בממשלה השנייה של נתניהו, היה מסיבת עיתונאים, כל כלי התקשורת היו שם, והוא דיבר נגד העלאת אחוז החסימה. אתה שואל אותי היום, תשאל אותי גם בעוד 20 שנה, אני נגד העלאת אחוז החסימה, למה? משום שאי אפשר במדינה דמוקרטית קטנה, כמו מדינת ישראל, כתב את זה פרופסור דיסקין בעריכות רבה, שאי אפשר להעלים מפלגות כאלה. אני הבאתי 126 אלף קולות, אם לא היה אחוז הצבעה הכי גבוה מאי פעם, אם הוא היה רגיל פלוס, גם הייתי עובר עם 4 מנדטים, כך זה לא דמוקרטי. כן, אבל זה גם יוצר בלגן בתוך הכנסת, בתוך הרכבת הממשלה, כי כל אחד עם 4 מנדטים יכול... עטילה זה קשקוש, או שעושים, או שבאמת עושים, כמו בארצות הברית, רפובליקנים דמוקרטיים, או שמשאירים את זה באחוז חסימה סביר. שתי מנדטים. היום זה לא סביר. זה ודאי לא הגיוני, לא סביר, לא דמוקרטי. אמר זה פרופסור דיסקין, כתב את זה, אני לא צריך לבוא ולהוסיף את דבר. אתה מרגיש שיש לך קהל שאין לו ייצוג בכנסת, כיום למרות כל המפלגות הימניות שיש? זה הנקודה. זה בדיוק הנקודה. 126 אלף קולות, חוץ מכל מה שהיה, הרי ביבי שתה לכולם מנדטים, בלי זה הייתי כבר ב4-5 מנדטים, אבל לא נורא, לא משנה, זה קורה, זה הדמוקרטיה. זה בדיוק מה שאני מרגיש, ואני שומע אנשים ברחוב, נכון לרגע זה, ובוא איתי לסיור. אין לנו למי להצביע אם אתה לא רץ. זאת אומרת, העוצמה של 126 אלף קולות, זה כמו היום אגודה ודגל. יהדות התורה וגפני. אם הם נפרדים, אני יותר מכל אחד מהם בנפרד. נתניהו דיבר איתך על זה? כי אומרים שהוא מכוון בעיקר אליך, ולפצל אולי את הבית היהודי ולהחליש את בנט. אבל מדברים עליך, על הקרבה שלו אליו, על זה שהוא רוצה אותך, יותר נוח לו אותך מאשר את דרעי. דיבר איתך על היוזמה הזאת שכל כמה חודשים עולה מחדש? זה שיותר נוח לככל הנראה, זה כך נשמע, אבל זו הנקודה כרגע. ברור שהוא רוצה לשמוע על גוש הימין מצד אחד, ומצד שני הוא גם חושש לש"ס, שיהיה ברור. אני גם חושש מאוד לתנועת ש"ס. היום בסקרים זה 4 מנדטים, זה נורא. תאר לך מחר אחוז הצבעה גבוה, והם לא עוברים את אחוז החסימה. תאר לך שקורה משהו שבסוף ש"ס נעלמת, וחבל לי. אריה דרעי לא יכול לבוא ולהגיד, בגלל שאלי ישי לא ייכנס. אתה רץ מול ש"ס. לא, לא. אתה מבחינתך, זה טוב שש"ס תעלם, כפוליטיקאי. כבעל מפלגה, כאיש שעומד בראשות מפלגה. אתה מאוד צודק שמדובר בפוליטיקה רגילה, אולי באישים פוליטיים שונים ממני, ומש לא. אני מודיע לך, אין דבר יותר קשה בעיניי אם חלילה וחס ש"ס תיעלם. לכן אריה דרעי צריך להשכיל, להתעלות מהשיקולים האישיים שלו, ולראות כיצד הוא שומר קודם כל על ש"ס שהיא לא תיפול. ואני מאמין שהפעם, אם יוריד את אחוז החסימה, זה יותר דאגה לש"ס מאשר אליי. יותר מאשר אליי. אולי הוא צריך את העזרה שלך. אני אשמח לעזור, אני הצעתי. הוא דיבר על יהודים, שומר את האמת. אני אשמח מאוד שיאמר את האמת על היהודים. אני אמרתי אין ספור פעמים. אני מוכן ללכת, על מנת שש"ס לא יקרה מצב שחלילה וחס לא עובר את אחוז החסימה, אני מוכן לעשות כמו באגודת ישראל, כמו שעשה בזמנו ביבי ואיווט, כמו היום בוז'י הרצוג וציפי לבני. שני סיעות. הדבר הזה כליש את הדרך שלי, את הצד שלי, ימין, הוא נוטה לשמאל. אז מה, דרעי מונע משיקולי אגו? אז לצערי הרב, השיקולים שלו הם שיקולי אגו, לצערי הרב, כן, אם הוא היה כאן אומר, אני מוכן, אמת להציל את המפעל, דיברתם על מרן עליו השלום. זכיתי לכתב בכל הספרים שלו בשנים האחרונות, בכל ביתי נאמנו. קשר אדוק שאי אפשר לתאר אותו בכלל, מה הוא היה רוצה לראות? איך באמת המפעל הזה נמשך, איך שאומר על מעיין החינוך התורני, על אל המעיין, כל המוסדות, אני, גם כשאני אכנס לכנסת, יאבק ויפעל בכל כוחי למוסדות הללו. וזה בדיוק מורשת מרן. היום לצערי הרב, פוגעים במורשת מרן, היום לצערי הרב דרעי, בהנהגתו, ש"ס מתעסקת אל מתחת לכמה אחוז החסימה, וזה כן מצער אותי. ולכן אני, החלום שלי הוא בסופו של דבר, כן יהיה מצב שש"ס לא תיעלם מהמפה הפוליטית, כי פשוט... תגיד, יכול להיות שאחרי הרב עובדיה, ואחרי שעברנו כמה שנים אחרי לכתו של הרב עובדיה, הגענו למצב שבו גם אתם, ואני מתכוון למפלגות, מי שמנהל או מוביל מפלגות חרדיות, דתיות חרדיות, שתעשו קצת חשבון נפש, אולי אנחנו בעידן אחר, אחרי, הרי לא קם מישהו חדש, מנהיג רוחני. ובלי המנהיגים הרוחניים עושה רושם שגם המפלגות האשכנזיות וגם אתם בברוך. יש פה בעיה, אין מנהיגות רוחנית גדולה. אולי צריך לחשוב אחרת. לי יש מפלגה של כל עם ישראל, גם דתיים וגם חילונים, כולם יצביעו למפלגה הזאת. אני פתוח לכל מהלך שיכול לשמוע על הגחלת ועל המסורת ועל הערכים היהודיים. זה מה שחשוב. תראה, מי שמכיר את מרן כל כך הרבה שנים והיה הכי קרוב אליו. במיוחד ב-20 שנים האחרונות, שסעדתי אצלו כל שבת, סעודה שנייה, והייתי יושב ומכיר אותו מקום, אני יכול לספר עליו סיפור או שתיים,
כי בכל אופן אנחנו נקרא את החמש שנים של הרב, אבל בואו נספר עליו סיפור, אולי הוא לא סופר בעבר. מה זה הרגישות של הרב? אני זוכר בשתי מקרים, אחד המקרים זה היה בשבת, בסעודת שבת, שאני יושב מדבר איתו, זה היה בממשלה השנייה של נתניהו, פגיעה בקצבאות ילדים, ואז פתחו את ההזנה בבתי ספר, כי באמת היו ילדים שלא היה להם מה לאכול. אני מספר לרב שההצבעה תהיה בשבוע הבא וכו' וכו', תוך כדי סעודת שבת עם החמין, הוא הפסיק לאכול, אמרתי, למה כבוד הרב אתה לא אוכל? התחיל לבכות. הוא אומר, יש ילדים שלא להם מה לאכול בבית, ואני לא יכול לאכול, אמר זה בכל חנוק. אני צריך עוד סיפור מאוד מרגש. בתקופת האינתיפאדה, לפני מבצע חומת מגן, כשהיה פיגועים מאות הרוגים, ושרון חשש לצאת למבצע, אני זוכר טוב, הייתי, היה פואד שר הביטחון, היה מופז הרמטכ"ל, ואני זוכר בדיונים, היינו באים להלוויות, זה היה קשה, היינו חוטפים שם בצדק. מה הממשלה עושה? לא עושה שום דבר. אני זוכר פיגוע שהיה בגילו, כביש גילו, התפוצץ אוטובוס. אני בדרכי לאיזה כנס, מתקשר לרב עובדיה. והוא צעק, הרים את קולו, מה שאני לא זוכר בחיים. זו ממשלת דמים. תגיד לראש הממשלה שלך שרון, שאם הוא לא משאיר מלחמה שרה, אנחנו פורשים מהקואליציה. באתי, עשיתי פרסה וחזרתי לירושלים. באתי, נכנסתי לשרון, אמרתי למרית, אני חייב כנסת וכמה דקות דחוף. אמרתי, תשמע, אתה תתפלא. אני על הפעם לפרוש מהקואליציה על נושא משבר של מלחמה, מבצע, זה נשמע קצת אולי לא הגיוני לך, ותדע לך. זה מה שהרב עובדיה יוסף אמר. היה לנו הרבה דיונים עם פואד, ועם הקבינט, ועם הרמטכ"ל, וכל גורמי הביטחון. קבל החלטות, אם לא, אנחנו לא בקואליציה. התקבלה החלטה, ויצא למבצע חומת מגן. כשהיה חייל נהרג, הוא היה מזיל מאוד ובוכה. הוא באים אל המשפחות שכולות. האיש הזה ענק בענקים, כלל ישראל, היה לו כל כך חשוב, רגישות בלתי רגילה לעם ישראל. כן, מצד שני, כשמדברים על המורשת שלו, וכשאתה ודרי מתחרים מי ממשיך דרכו האמיתי בפוליטיקה, אין תחרות. הרב עובדיה בסופו של דבר... אני ממשיך את המורשת שלו, אז אין תחרות. כן, אבל למרות מה שאתה אומר, בסופו של דבר הרב עובדיה לא הלך עם הימין הקיצוני, לא הלך עם מרזן. אתה אומר, המפלגה שלנו היא דתיים וחילונים, אבל הוא שמר על ש"ס כמפלגה חרדית, פתוחה למסורתיים, פתוחה לאחרים, אבל שמר עליה, ובעיקר, אומר דרי, מינה את יורשו בחייו, את חכם שלום כהן, שהוא מנהיג את ש"ס היום. אז איך אתה, מכוח מה אתה בא ואומר, אני הממשיך של ש"ס? אני דיברתי עם הרב, ממש הוא היה במצב, לצערנו הרב, קצת לפני פטירתו, בתקופה שאפשר היה לדבר איתו, כי היה מורדם, סמוך מאוד לפטירתו, והוא הבין את המצב. אני לא יכול לומר כל דבר, כי זה אני אשאיר לספר שלי, אבל שיהיה ברור. מבחינת הרב, גם הוא הכניס אנשים מכיפות סרוגות, שלימים שמו כיפות שחורות בתוך הכנסת, וגם היום סיידה עם כיפה סרוגה, אז זה לא נכון לבוא ולומר שהרב יוסף לא רצה את החיבורים האלה. לא, הוא שם את עצמו במרכז ולא בימין, ובטח שלא בימין הקיצוני. הוא שם במרכז, נכון מאוד, שם את עצמו במרכז, והוא היה נגד אוסלו, ושארי דיר אומר שהוא בעד אוסלו. אז זה פשוט סתם לומר דברים שלא יכולים. האדם שלא בין החיים היום איתנו, אדם ענק שלא בין החיים איתנו, זה דבר ראשון. דבר שני, הרב היה לו מאוד חשוב ארץ ישראל, ועובדה שהוא הוציא מכתב ברור בסופו של דבר, והוא יצא נגד ההתנתקות בעוצמה בלתי רגילה. הרב רצה תהליך מדיני אמיתי במידה, ובאמת יש שלום. איך תמיד, איך הוא אמר לי, והוא כתב את זה באחד המכתבים, אני שלום וכי אדבר עם המלחמה. אין עם מי לדבר, אין שלום עם אבו מאזן, לכן הוא היה נגד ההתנתקות, ולכן הוא הלך בצורה הכי ברורה. זה נכון שהרב תמיד רצה שלום. בסוף הוא ראה את האמת, והקו שלנו, לאחד את כל האוכלוסיות ביחד, להביא למפלגה שתנהל, שתהיה שותפה לממשלה ולקואליציה, בהיבטים החברתיים, התורניים, ארץ ישראל, ימין, זה בעצם חזון. וכשאתה אומר בכל ביתי נאמנו, אתה משוכנע שאם הרב עובדיה היה איתנו היום, אלי ישי היה יושב ראש ש"ס? אין לי ספק, היום הרב עובדיה יוסף שראש תנועת ש"ס, הרי בזמנו כשאריה דרעי חזר, מה אמרו לו? ש"ס יכולה להתרסק. אצל אריה דרעי אנחנו נעלה בסקרים, יראו סקרים, אחרת אנחנו נרד לחייו חש 10 מנדטים, 9 מנדטים, אז הוא אמר, בואו נאחד כוחות. היום שש"ס מתרשקת בראשותו, אין לי ספק מה הרב עובדיה יוסף היה עושה. ואריה דרעי נאלץ, או לקבל את ההחלטה של שתי סיעות, כפי שאמרתי לה, זה מה שנקרא ריצ'רץ, או שהוא היה הולך הביתה. ריצ'רץ, זה משהו מעניין, כי אתה לא ענית על השאלה האם אולי לא כדאי לחשוב אחרת, במובן הזה שלצאת מהנישה. זה מפלגה חרדית ספרדית. זה נכון לשנות ה-80, אולי אפילו לשנות ה-90. יכול להיות שאנחנו בעידן אחר, הצעירים, אתה יודע, אני לא יודע אם הילדים שלי יודעים מאיזה מוצא הם, אני נשוי למרוקאית. הם יודעים, הם רומנים, הונגרים, מרוקאים, לא יודעים, מה הם יודעים? הם ישראלים. אגב, אני מאוד מסכים איתך, זה בדיוק הסיפור שצריך להיות. לי ברשימה היו גם אשכנזים. זה בסדר גמור, אני מאוד מסכים איתך. עם ישראל צריך לתפוס את המחנה המשותף, המאחד ולא המפלג, ולא המשסע. ולכן אני מאוד מסכים איתך, צריך לחשוב איך לאחד יותר ויותר כוחות. אני מאוד בעד, אבל אני בעד הלכה למעשה, לא בעד בדיבורים. אלי ישי, השר לשעבר, אני מאוד מודה לך, אדוני, שהגעת אלינו. תודה רבה גם לכם. ועוד נתראה מן הסתם, הבחירות בפתח, שמעת? הבחירות היו, אני כבר צייצתי בטוויטר לפני 3 ימים,
תרשמו לפניכם שהבחירות יהיו כנראה בתקופה, בתאריך ינואר, פברואר, מרץ, מה שנקרא, דרך או דרך. הנה, אתם מסכימים כאן, אתה ודרעי, כי גם הוא נקם במרץ. סיימנו באחדות בין דרעי לישי. אני אמרתי את זה כמה ימים, אני חושב שכולם מבינים את זה היום, נכון.